שלומכם? אנחנו הגענו לפה הערב לספר לכם על שכנה אחת שלכם. לשכנה הזאת קוראים רקפת עצמון. רקפת עצמון עובדת במשרד הרווחה. רקפת עצמון פקידת סעד ראשית לסדרי דין. וזה אומר שהגברת רקפת עצמון אחראית בכל מדינת ישראל על הסדרי הראייה בין ילדים להורים שלהם. רקפת עצמון, יש איתה רק בעיה אחת קטנה, רקפת עצמון שעובדת במשרד הרווחה, שאמורה להיות זאת שנותנת להורים לראות את הילדים שלהם, למעשה עומדת בבתי משפט ומשקרת במצח נחושה. רקפת עצמון לא נותנת לאימא לורי שם טוב לראות את הילדים שלה במשך 6 שנים. כן חברים, יש לכם שכנה שלא נותנת לאימא לראות את הילדים שלה במשך 6 שנים. מי מכם השכנים של רקפת עצמון היה מוכן לא לראות את הילדים שלו במשך 6 שנים? אף אחד? אני שומע שקט, אז כנראה שאף אחד לא מוכן לזה. אז גם לורי לא מוכנה לזה. אבל מה? רקפת עצמון שלחה את לורי שם טוב למבדקים אצל פסיכיאטרית, שהיא אומרת לה שאם הכל יהיה בסדר, היא תיתן לה לראות את הילדים שלה. אבל מה רקפת? לורי עברה את כל המבחנים של הפסיכיאטרית, אבל את עדיין מסקרת לבית משפט ולא נותנת ללורי לראות את הילדים שלה. אז מסתבר שרקפת עצמון, פקידת סעד ראשית לסדרי דין במשרד הרווחה, היא מעל החוק. כי מה קרה? השופט נפתלי שילה, שמשופט בתיק הזה, הורה חד משמעית לרקפת עצמון לעשות כל שביכולתה לתת ללורי את הילדים שלה. אבל רקפת החליטה לפעול נגד החלטה של שופט. רקפת עצמון, פקידת סעד במשרד הרווחה, מצפצפת על החלטה של שופט. רקפת עצמון מצפצפת על בתי המשפט וההחלטות שלהם בישראל. Is there anyone home? Come on, come down. I hear you feeling down. Well, I can ease your pain, get you